טבלה מדהימה ביותר, כפי שתראו. עוד פעם יש להדגיש שההופעות של דמויות של פורים, כמו אסתר, מרדכי, כורש, מה שאומרים לי, לא יודע בדיוק מה המקור, אבל זה נראה רציני, מעירים לי שתמצא באותו מקום את הדמויות האלה, היות וזה הולך ביחד. כפי שחזר אומרים, מסכת סנהדרין צדיק זין א', אם לא יעשו תשובה ברצון, מאמין למלך קשה כאמן. אמרנו שהמצב יהיה שיהיה לנו גם היום אמן, היום יש אמנאי, כן אמן. הרי הקדוש אומר שאמן, השם הזה דווקא, מסמל על גבורות חזקות ביותר, ממנון, מנצפח, היי, חמש גבורות, הבינה, שורש הגבורה, ולכן המנאי, אותו דבר, יש פה גם את המן, ויש את האלף, בגלל שיש להם קצת אמונה גם, מי יודע. בכל זאת, המנאי והמן, ממילא תשועתם את על הנצח, הישועה של אז, של פורים תהיה לנצח. זמננו גם. ממילא התופעה מעניינת שתראו פה גם את פורים, כלומר את דמויות של פורים שהביאו את התשועה לעם ישראל. אז ישראל שמעו לאסתר מרדכי וניצלו משואה נוראה. גרמניה, רפורמים, כמובן, לא שאו לרבנים, לא שמעו לבעל שואה. בכל זאת נקווה שעכשיו ישמעו. בכל זאת, נראה את הטבלה, כדאי לעיין בה טוב, בגלל שרחוק מאוד שתופעה כזו תהיה מקרית. אם כן, בעצם עשינו כבר חלק מהטבלה הזאת, אבל נראה פה הרבה יותר. אם כן, איך הגענו לטבלה? לפני זה חשוב לציין שכל זה מופיע בספר אחד שמות, מפרק י' ג' עד י' ז' למעשה, כן? לא יאומן. הדילוג 304 אותיות בשורה, 304, שין ד'. בכל איך שלא יהיה, המדהים ביותר שכל כך הרבה מילים שקשורות כמובן אחת לשנייה מופיעות במקום כל כך מצומצם. אמרנו הרבה פעמים וחוזרים על זה לדעת שהתוכנה הזאת שאנחנו רואים פה, שזה יסוד הדילוגים, כן, הבאנו הרבה את המקורות של הדילוגים כבר משה קודברו, רבנו בחיל, 800 שנה, ואבולעפיה, רוקח, כמובן זה יסוד גדול. כל זאת, זאת תוכנה שדוקטור אלכסנדר רוטנברג עשה, מי שמשתמש בו, גם אחרים, לאחר ששמע מפרופסור ריפס, הוא בעצמו כמו פרופסור ריפס, מדענים שבאו מרוסיה, הוא הראה לה את התופעה הזאת, דוקטור רוטנברג בדק אותם טוב טוב, וראה שזה מת למיטה, חזר בישובה שלמה, כתב ספר על הדילוגים באנגלית, All is truth, הכל אמת, ספר מעניין ביותר, הוא מראה את הדילוגים, איך שכולם קשורים באמת למה שהמפרשים אומרים, ממש דברים שהמפרשים אומרים, הופיע באותם פסוקים. כן, מה יש לנו ומה עושה? את הטבלה משמעות. חיפשנו את הפגישה הטובה ביותר של השנה שלנו, תשפ"א, עם בן ישי, גם משיח, כפי שנראה. והמיוחד זה שהייתה שנפה א', זה ההופעה היחידה בדילוג כל כך קטן, כל שתי אותיות. ומופיע גם פסוק מעניין, מי כמוך באלי משה, מי כמוך נראה בקודש, נורא תהילות עושה פלא. כן, זה תהילות עושה פלא. אם כן, מה עוד רואים פה? מה עושה את הטבעה מאוד משמעותית? אז אם אלה השנה פה, בן ישי פה,
והכי חשוב, כי מה זה התשובה? רוצים את בן ישי? רוצים את משיח? לא, יפה, אבל צריך מה שהרמב״ם אומר, תשובה, את ישראל נגלים עליו בתשובה, כבר הבטיח התורה שישראל יעשו תשובה. מי יודע אם זה בגלל המני והמנאי, 150,000 טילים, מצד אחד, מצד שני, בדרום, רקטות, איראן, חמאס, חיזבאללה, ואתה לא חסר אויבי ישראל, עם האנטישמים ביחד. בכל זאת, התשובה מופיעה פה מינימלי בתורה, בדיוק במצב דומה שאנחנו נמצאים בו היום. ופרו יקריב ועשו בני ישראל את עיניהם, בעיניהם ישראל, נעשה אחריהם. הסיפור הידוע שפרו רדף אחרי ישראל, וישראל ראו את הים לפניהם, את פרו מאחוריהם, את המדבר מסביב, נו, מצב כזה, אז רק להסתכל למעלה, בעצם זה הקדוש ברוך הוא שיעזור. וידוע, פורסם, עשו תשובה, ברוך השם, הים נקרא. והמינימלי בתורה, כפי שאמרנו כבר, גם המדרש וגם הזוהר אומרים, מה זה הקריב? תורה הקריב, פרעה קרא, את מי הוא הקריב? אומרים חז"ל, גם במדרש וגם בזוהר, הקריב את ליבם של ישראל, לאביהם שבשמיים, נו, כשיש צרות. נו, היום אותו מצב. צד אחד, 150,000. טילים מדויקים, צד שני רקט, צד שני. כן. יש לנו את כל האסונים מסביב, את כל האויבים מסביב, פשוט לא יאומן. כן, אותו מצב של אז, עכשיו, והתקווה היא גם שכמובן, שהקדוש ברוך הוא יביא לנו ישועה. ראו את ישועת השם אשר יעשה לכם. כן. ישועת השם שעשה אז, ונקווה שגם עכשיו יהיה, לכן יש פה ישוע גם. מופיע מילה ישוע, תשועתה מצא לנצח, אבל בתנאי, שמור מצוותי ותורתי. המעניין ביותר שמופיע פה הסיפור, ויחלוש ישוע את המלך ואת עמו לפי חרב, ממש מדהים, מתאים לפורים, כן? אבל צריך לשמור את מצוות השם והשבת, השם נותן לכם את השבת, שמירת השבת, שמירת התנועה, זה ערובה. לביטחון ישראל, גאולת ישראל, ישועתנו, יש לנו עם הממשלה, לא עלינו, לחרדים, נגד תורה, נגד מצוות, לכן לא פלא שהקורונה הולכת מתפשטת. קורא לעם ישראל, קרו, כן, להחזור בתשובה. המעניין ביותר זה המינימלי בתורה של פסוק מי משיחים? לא יאומן. נו, יש הרבה משיחים, ודאי, חז"ל אומרים ראשי תיבות משיח, מנחם, שילה, ינון, חנניה, למטה מופיע חנניה. בכל זאת, המעניין ביותר שמופיעים באמת כולם, וכפי שאמרנו, המצב שלנו, כמו בפורים, כן, שהיה את המן, יש לנו המנאי, אתם רואים פה המנאי הזה נכנס לתוך המשיחים, אבל המנאי טוען שהמשיח שלו לא יכול לבוא כשכל ישראל קיימת, לכן צריך להשמיד אותם, לא יאמין, כל המנאי מופיע פה. והמדהים שאסתר מופיעה שלוש פעמים, אסתר, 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 מאוד לא טבעי שסתת הופיע שלוש פעמים. ובהגבלה יש מרדכי, מרדכי, הגבלה מאוד משמעותי. דרך אגב, היו זה קצת למעלה, לכן אתם לא רואים את זה, אבל יש את זה, מרדכי. בכל המצב, לצערנו, הוא איום של איראן ושל המנאי. כל זאת התקווה היא שנעשה תשובה, וכמו שאז תהיה לנו את הישועה, תשועתה מתה לנצח, ואסתר, מרדכי, כורש בהגבלה מופיע, נו, כורש היה
אז מלך פרס, הוא נקרא משיח השם. בישעיהו פרק מ"ה, הקדוש ברוך הוא קורא לכורש משיחי, בגלל שהוא התיר לישראל לחזור, להתנחל, אפילו מעלים את המקדש, נו. לכן מגיע לו לקרוא משיח השם, ממלא את הבאים, נו, היה לנו גם מישהו כזה, שאמרו, מקובלים כולם, שדונלד טראמפ היה, הוא ראוי לזה, הוא האמין בנבואות, האמין בירושלים, האמין בישראל, נו. אבל כנראה, השטן הדמוקרט, גמרתי השטן, היה חזק. שלצערנו, דמוקרט, רחוק מלהאמין בתורה, למאמינים בכל הדברים נגד התורה. כן, זוג אמן ואמן, אדם באדם, איש ואיש יכולים להתחתן, הומוסקסואליזם, לא. כל זה נגד התורה. אובמה כמובן מתירים את כל זה. אז זה דמוקרט, שטן. לצערנו שיש לנו בארץ את זה, אז גם לשונאי ישראל יש ישראל. וזה מה שהביא לנו, הפסדנו את זה, ללא ספק. רואים כבר את הצרות שהולכות ומתפתחות, שתי מדינות לשתי עמים, לא חסר צרות, חס ושלום יכולים לבוא. כל דבר מעניין, כפי שאמרנו, תופעה מדהימה ביותר של בן ישי, איתה בשמפי א', וגם פסוקים מתאימים, פקוד יפקוד אלוקים אתכם, כמו שבניסן, פסח, כך אומרים חז"ל, גם הגאולה האחרונה, אז רואה ישראל כי ישועת השם, כפי שנצא עכשיו, נזכה לאליהו, משה ואליהו, שהוא ביחד, על משה גימטיה שילה. רק התקווה שישראל יעשו תשובה, את התשובה, נו, מי יודע אם זה לא במצב כזה שבישרם ביום שישראל יצטרכו לעשות תשובה, אם לא עושים ברצון, יצטרכו לעשות. 150 אלף טילים, רקטות, לא חסר, קורונה. מכל הצדדים, כמו שאז. וזאת היא התקווה, שישראל ישמור את המצוות, את השבת, שאותה ממשלת מינות, לא עלינו, תעלה מן העולם. וכוחות המלאק האלה יסתלקו, המלאק, מה זה הערב רב של היום, זה גם המלאק. ככה נחפץ חיים בפירוש, על אותם שחטפו יהודים לצבא. והתקווה שישמרו את השבת, את שבת קודש, ידעו שבת קודש לשם, חילולי שבת נוראים, הולכים וגוברים, והצרות הולכות וגוברות. אם כן, כדאי מאוד להתבנן בטבלה הזאת, ולהיווכח שטבלה עם כל כך הרבה מילים משמעותיות ביותר, שמופיעות רק בכמה פרקים בספר שמות, בדיוק של 304 אותיות בשורה, רחוק מאוד מלהיות מקרי. אם כן, כפי שאמרנו, התקווה באמת של ישראל למשיח בן יוסף, משיח בן דוד, שיבוא עם אליהו ומשה, ויסלקו מעולם את המנעים עם איראן ביחד, ואז נזכה למשיח ונכיר ונדע כי מי כמוך ואלים השם מי כמוך נהדר בקודש נורתי את הוסף אלה. אם כן, כפי שאמרתי פה, טבלה מאוד מעניינת, דורשת באמת התבוננות כמו שצריך, ולדעת שרחוק מאוד שמינימלית תשובה יופיעה עם מינימלי ה-תשפ"א, עם הגבלות מעניינות, מנחם, שילה, מרדכי, כורש. כל התופעות האלה הן תופעות שמלמדות שהטבלה
רחוקה מלהיות מקרית, ויש בה מסר חשוב לישראל לעשות תשובה.